שלום לכולם, היום נלמד את התנאי ימי ליום חי תמוז, שנה פשוטה. ימי בין המצרים יהפכו במהרה בימינו לימי ששון ושמחה. אנחנו נתחיל ללמוד היום את פרק ו', בעזרת השם, באיגרת התשובה לאדמו"ר הזקן. בפרק הקודם הסביר אדמו"ר הזקן שהנשמה האלוקית, גם כשהיא מלובשת בגוף האדם בעולם הזה, עדיין מקבלת חיות מצד פנימיות החיות האלוקית, מצד עת התא שבשם השם. ולכן כאשר בן אדם עובר חס ושלום עבירות שיש בהן כרת ומיתה, הייתה בעצם לפסק את ההמשכה הזאת, והאדם היה מת בפועל ממש. אמנם מצד זה שנשאר ארי שבנפש אלוקית, היו מוצבים שהבן אדם היה מאריך ימים עד גיל 50 או עד גיל 60 שנה, אבל לא יותר. מסביר אדמו"ר זקן כן, בפרק ו', אמנם זהו בזמן שהיו ישראל במדרגה העליונה. כשהייתה השכינה שורה בישראל, בעם ישראל, בכל אחד ואחד, ובבית המקדש, בכללות העולם, במקום הקדוש. ואז לא היו מקבלים אחריות לגופם, אפילו גופם הגשמי, רק על ידי הנפש האלוקית לבדה, מבחינת פנימיות השפע שמשפיע ברוך הוא, על ידי שם הווי הברוך הוא כנ"ל. אך לאחר שירדו במדרגתם וגרמו במעשיהם סוד גלות השכינה, אומר הרבי שבעצם מה הכוונה שכתוב סוד גלות השכינה, שבעצם זה דבר תמוה, כיצד ייתכן שהשכינה תהיה בגלות וסתרא אחא ותשפיע חיות, גם במקום של הפך הכוונה והפך הרצון כאדם המשרת את סמאו, לכן קוראים לזה סוד גלות השכינה. כמו שכתוב פשעיכם שולחם עמכם, גם פה יש בעצם תשובה לשאלה כיצד ייתכן שהמעשה בני אדם יגרמו לגלות השכינה, שההשפעה האלוקית תרד דרך הקליפות. אז אדמור זה כן, הרבי מסביר שאדמור זה כן, הביא לנו בעצם בפסוק הזה גם ראייה וגם הסבר. הראייה שיש לנו פסוק שאומר, פשעיכם שולחה עמכם. ההסבר שהשכינה היא כמו אימא של העם ישראל, וברגע שחס ושלום יש ירידה בבנים, הרי הבנים פועלים גם כן המשכת האימא למקום שהבנים נמצאים בו. והכוונה גם בימכם, לשכינה שנקראת תימנים, לכנסת ישראל, מקור נשמות ישראל, לדרגה שנקראת מלכות האצילות, עת עתה, ובעצם המקור של החבל ההמשכה לנשמות ישראל. עכשיו אדמו"ר, אדמור זה כן הסביר מה הכוונה, שכם שולחה עמכם. דענו שירדה השפעת מבחינת עת עתה הנ"ל, נשתלשלה ממדרגה למדרגה, למטה-מטה, עד שנתלבשה השפעתה. בעשר ספירות דנוגה משפיעות שפע וחיות על ידי המזלות וכל תווה השמיים והשרים שעליהם לכל החי הגשמי שבעולם הזה. היא גם לכל הצומח, כמאמר הזל, אין לך כל עשר מלמטה שאין לו מזל וכולי. ואזי, היות ועכשיו ההשפעה עוברת דרך הקליפות, שהן משפיעות גם למציאות של הרע שבעולם, יכול גם החותר פשעי ישראל לקבל חיות לגופה ונפשם הבהמיות. כמו שאר בעלי חיים ממש, כמו שכתוב, נמשל כבהמות נדבור. ואדרבה ביתר שאת ויתר עוז, על פי המבואר בזוהר הקדוש פרשת פקודי, שכל שפל וחיות, הנשפט לאדם התחתון בשעה ורגע שעושה הרע בעיני השם במעשה ובדיבור ובהרהורי עבירה וכולי, על כל נשפל לו מחלות הסדרה המבוארים שם בזוהר הקדוש. אנחנו קצת נרחיב את ההסבר לנקודה הזאתי. <אכל> הכוונה ככה, ההשפעה לכלולות העולם הזה גם בזמן הבית היא מעשר ספירות לקליפות נוגה. הדומם, הצומח, החי, ואילו ישראל מקבלים את חיותם משם השם באותה תקופה שבית המוקדש היה קיים. בזמן הגלות גם השפעת העת עתה -E לשם השם שנשפעת לישראל זה באופן שנתלבש בעשר ספירות דנוגה. זאת אומרת, דרגה שמשם היא השפעה לכל הנבראים, ואז גם מי שחטא, כמו שהזכרנו, באיסור כרת, יכול עדיין להמשיך לקבל חיות ולהמשיך לחיות מעבר לגיל 60 שנה. אבל יש פה נקודה שצריך להדגיש אותה, שלמרות שבעצם נשמות ישראל מקבלים עכשיו את החיות דרך הקליפות נוגה, אינו מקבל כמו בעלי חיים ממש, אלא עדיין זאת נקראת השכינה, עדיין נקראת איתתה, עדיין נקראת השפעה משם השם, אלא מה שהיא נתלבשה בעשר ספירות לנוגה. ממשיך אדמו"ר זקן ואומר, והאדם הוא בעל בחירה. אם לקבל השפעתו מאכלות הסטרא אחא, או מאכלות הקדושה, שמהן נשפעות כל המחשבות טובות וקדושות וכו'. כי זה לעומת זה עשה האלוקים וכו'. פה יש הערה מאוד חשובה של הרבי, שהרבי אומר שיש פה חידוש גדול בשורות האלה של אדמו"ר זקן. אומר אדמו"ר זקן שבעצם, האדם גם כיום, גם כאשר השכינה נקראת בגלות וההשפעה של עת עתה עוברת דרך עשר ספירות דינוגה, יכול בבחירתו לקבל חיות מבחינת הקדושה ממש כמו בזמן הבית. ממשיך אדמו"ר זקן כן ואומר, וכלות לא עשית רעך. מקבלים מיינקים חיותם, כאן אדמו"ר זה כן מתייחס כבר למציאות של ממש רע שבעולם, לא קליפת נוגה נוג שזה טוב ורע, מורבים ביחד, אלא ממש מציאות של הרע שבעולם, מקבלים מיינקים חיותם מהתלבשות והשתלשלות השפע דעש הספירות דנוגה, הכלולה מבחינת טוב ורע, והיא, והיא בחינת עץ הדעת וכו', כאן הודעה ידי כן. מסביר אדמו"ר זה כן שבעצם קליפת נוגה, היותה כלולה מטוב ורע, לכן, מאחר שיש ברע, נמשך ממנה בריבוי השתלשלות הרע של עשית רעך, שמשם מקבל האדם שפע גם כשהוא עושה ענייני רע במחשבה, דיבור ומעשה בפועל ממש. יהיה רצון שנזכה שימים אלו יהפכו לימי ששון ושמחה במניין בית המקדש, במירה בימינו, אמן.